הרבה דליה מרקס בנבואת ישעיהו אנו מוצאים פעמים הרבה התייחסות לישות נשית, בת ציון, בתולת בת ציון, בת ירושלים ועוד, כמסמלת את כלל העם, את רוח האומה. בפרק שלפנינו לעומת זאת, יש התייחסות לבנות ישראל ממש, הנשים שראה הנביא בסביבתו הקרובה. הוא ראה אותם בוודאי כשיצא מביתו, כשהתהלך ברחובה של עיר, והוא מבקר בחריפות את התנהגותן הראוותנית. ויאמר אדוני, יען כי גבהו בנות ציון, ותלכנה נטויות גרון, ומסקרות עיניים הלוך ותפוף תלכנה, וברגליהן תעקסנה. ההתנהגות היהירה, המוחצנת והמינית של בנות ציון תגרור אחריה עונש אלים, אבל נעזוב לרגע את העונש ונחזור להתנהגותן של בנות ציון. מדרש מפתיע ונועז מצטט את הפסוק שלפנינו. המדרש עוסק בתיאור בריאת האישה בתורה, ויבן אדוני אלוהים את הצלע אשר לקח מן האדם. הדרשן, רבי לוי, מבין את התיבה ויבן כהתבונן. התבונן מהיכן לברותה, אמר, לא נברא אותה מראש, שלא תהיה מוכרת ראשה, כלומר גאוותנית, ולא מן העין, שלא תהיה סוקרנית, כלומר סקרנית. או תסקר עיניים, ולא מן האוזן שלא תהה צייתנית, כלומר מצוטטת לשיחות של אחרים, ולא מן הפה שלא תהה דברנית, ולא מן הלב שלא תהה קונטנית, כלומר קנאית, ולא מן היד שלא תהה משמשנית, ולא מן הרגל שלא תהה פורסנית, כלומר תלך למקומות שהיא לא ראויה ללכת אליהם, אלא ממקום צנוע באדם, אפילו בשעה שאדם עומד עירום, אותו מקום מכוסה, הצלע כמובן. ועל כל איבר ואיבר שהיה בורא, היה אומר לה, אישה צנועה, אישה צנועה. לפי המדרש, הקדוש ברוך הוא עמל על בריאתה של האישה כיצור צנוע וראוי. ממש אפשר לראות את ההתכוונות ואת הייחול שלו, שהיא תהיה כזאת כשהוא, על כל איבר ואיבר שהוא בורא בה, הוא אומר, אישה צנועה, אישה צנועה. ובכל זאת, ועל אף כל המאמצים, נאמר בה, ותפרעו כל עצתי. אפילו בורא עולם לא יכול לשלוט באישה. לא בראתי אותה מן הראש, והרי היא מוכרת ראשה, שנאמר, וכאן מצטטים את הפסוק מפרקנו, ותלכנה נטויות גרון. ולא מן העין, והרי סוקרנית, שנאמר ומסקרות עיניים, והמדרש ממשיך. ולא מן האוזן, והרי היא צייתנית. ולא מן הלב, והרי קונטנית, קנאית. ולא מן היד, והרי היא משמשנית, ולא מן הרגל, והרי היא פרסנית. כלומר, אפילו בורא עולם איננו יכול לשלוט באישה, ולא כל שכן גבר ארצי. ועל הדעת שלי עולות מיד מילותיו של מאיר אריאל בשיר כאב שלו, כאשר הוא אומר, טוב, אני לא יכול להקיף אישה 365 מעלות, תמיד נשאר לה סדק דרכו, היא יכולה פתאום להתגלות. המדרש הזה, ואולי גם השיר של אריאל, מבקרים את המרדנות של האישה, את חוסר היכולת לשלוט בה. אבל אולי אפשר לזהות בהם גם מימד חתרני, והכרה בכוחן העצום של אנשים בפרט, וכוחו של האדם באשר הוא אדם, לעצב את חייו, ולבחור את דרכו, גם כנגד מה שלכאורה הועיד לו האל, ואולי דווקא בהתאם למה שיעד לו האל, שהרי האל הוא שנטע בו את הרצון החופשי. ומי יודע, אולי האל הטוב במרומיו, אומר, ניצחוני בני, ניצחוני בנותיי, איזו יצירה מופלאה בראתי, האדם.